קורונה, בלגן, מלחמה, מלחמת עולם, כולם בלחץ, היסטריה, סופרים ריקים, אין נייר טואלט, מה עושים? חבר'ה, במלחמה כמו במלחמה, מה צריך? שכפ"ץ. יש ליהדות איזה שכפ"ץ להציע לנו? יש ויש. שמעתם על ציצית? ציצית, דבר כזה פשוט, מצווה שמרכזת בתוכה, מרמזת על כל המצוות ביחד, נותנת הגנה רוחנית לכל הגוף ולנשמה. דבר ששמים מתחת החולצה, דבר שהוא שומר. אלפי דורות אנשים שמו ציציות, ואיזה סיפורים יש. אנשים שהיו בכל מיני מקרים לא פשוטים, וההגנה הרוחנית הפכה גם להגנה גשמית. אני חושב, וכולנו חושבים, שיש כזאת צרה, שיש כזה מתח, זה הזמן קצת להתחזק. מה עוד אני יכול לעשות לכבוד אבא שבשמיים? איזה עוד הגנה אני יכול להביא לחיים שלי? כל כך דברים פשוטים, שים לך ציצית. תחת הבגד, תהנה, תרגיש יהודי, תשמח, תהיה לך הגנה, תהיה לך שמחה, הכל כזה פשוט. זה הזמן עכשיו ליהנות ולשמוח, ואם אתה לא יודע איך ומה, כנס לאתר הידברות, יש שם הרצאות, מספרים, מסבירים איך לעשות, מה הכוח של הציצית, איך זה מגן, מה זה עושה, בוא נדע ונשים ונתחזק, שתהיה לנו באמת שמירה מעולה.